שלנו היא נגן אקורדים. כאן אפשר לראות את המקלדת שהיא משמשת לקוד להפעלת המערכת. Yes, זה הקוד. בנוסף אפשר לבחור בה את האוקטבה הפעילה. 1, 2, 3 או 0. אנחנו נבחר ב-2. בשורה הזאת אפשר לבחור את התווים הפעילים, למשל, שרואים בסקופ ושומעים במיקרופון, והצליל עצמו דועך. ואפשר לשמוע כמה ביחד. המערכת שלנו יכולה לנגן 3 אקורדים במקביל. כאשר אם מדליקים את הסוויצ'ים הבאים, הם לא מתנגנים. הם מחכים בזיכרון שבנינו, כפי שניתן לראות. הזיכרון הוא מתוחכם, כאשר אם אנחנו, לדוגמה, סוגרים את אחד הסוויצ'ים שבזיכרון ומדליקים אותו מחדש, הוא הופך לסוף התור. שניתן לראות, סוויץ' 7 הוא עכשיו אחרון. זהו.